שלום לכולם, ועכשיו נדבר קצת על כל מיני מילים. והמילה הראשונה היא לילה. לילה. בלילה יש ירח. בלילה יש כוכבים. בלילה יש חושך. לא רואים. עוד הפעם. בלילה יש ירח. בלילה יש כוכבים. בלילה יש חושך. לא רואים. והמילה הבאה היא יד. זאת יד. יש לי שתי ידיים. ביד יש חמש אצבעות. חמש אצבעות. היד עושה שלום. היד עושה שלום. יד. המילה הבאה היא פה. זה פה. בפה, בתוך הפה, יש שיניים. בתוך הפה יש לשון. פה. ומה עושים? אנחנו אוכלים. אוכלים עם הפה. אוכלים עם הפה. אוכלים. פה. המילה הבאה היא עכבר. עכבר. העכבר קטן. לעכבר יש שתי אוזניים. העכבר פוחד מהחתול. ניאו. העכבר פוחד. פוחד מהחתול. ניאו. העכבר קטן. העכבר אפור. הוא לא אדום. הוא לא ירוק. העכבר אפור. העכבר לפעמים גם לבן. העכבר לפעמים גם חום. העכבר קטן. המילה הבאה היא צב. צב. לצב יש בית. הצב גר בתוך הבית שלו. הצב הולך לאט, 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 לאט. הצב הולך לאט, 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 לאט. כשהצב פוחד, הוא נכנס לתוך הבית שלו. כשהצב פוחד, הוא נכנס לתוך הבית שלו. זה הבית של הצב. המילה הבאה היא מחדד. זה מחדד. המחדד מחדד עיפרון. המחדד מחדד עיפרון. המחדד קטן. המחדד מחדד את העיפרון. מחדד. המילה הבאה היא ילקוט. ילקוט. זה ילקוט. זה ילקוט ששמים על הגב. זה ילקוט ששמים על הגב. ללכת לבית הספר, ללכת לאוניברסיטה, ללכת לבית. זה ילקוט. ומה יש בתוך הילקוט? בתוך הילקוט יש הרבה דברים. בתוך הילקוט יש הרבה דברים. ילקוט. המילה הבאה היא חברים. הם ילדים.
הם חברים טובים. הם חברים. הם צוחקים. הם מדברים. הם הולכים ביחד לטייל. הם חברים. תודה רבה לכולם. רק עברית. רק עברית. להתראות.